שלום וברוכים מוריי ורבותיי, ערב שבת שלום, שבת פרשת כי תצא אומה בפרשתנו. 3 פרשיות מתחילות ופותחות את הפרשה הנוכחית. הפרשה הראשונה מדברת על אשת יפת תואר, אותה רואה אדם במלחמה וחפץ לשאתה לאישה. הפרשייה השנייה מדברת על אדם שיש לו 2 נשים, האחת אהובה ואחת צנועה, והפרשה השלישית מדברת על בן סורר ומורה. רש"י הקדוש כותב במקום שזהו התהליך וכך מתקיים העולם. מי שנושא אשת יפת תואר, סופו לשנותה וסופו שיצא לו ממנה בן סורר ומורה. וכאן נשאלת השאלה, האם באמת הקדוש ברוך הוא לא מרשה לאדם במלחמה לשאת אשת יפת תואר? אם כך, מדוע הוא אומר לו מותר ולאחר מכן חובט בו ומזכה אותו לשנותה ולהביא ממנה בן סורר ומורה? התשובה היא חד משמעית. במלחמה מותר לשאת אשת יפת תואר. למרות שהיא גויה, ולמרות שלאחר מכן לוקחים אותה לבית ומתחילים את החיים מחדש. אבל, אומר לך הקדוש ברוך הוא, יקירי, האם אתה חושב באמת שאם הלכת במלחמה וראית איזושהי פלסטינית שמצאה חן בעיניך, ושום דבר אחר לא מקשר ביניכם, תוכל באמת לאהוב אותה לאחר החתונה? האם אתה באמת מאמין שתאווה של רגע יכולה לחולל חיים שלמים? הרי שטעות בידך. מי שנושא אישה אך ורק בגלל איך שהיא נראית, הולך לשנוא אותה במהלך החיים. ומי ששונא את רעייתו, הולך להביא ממנה בן סורר ומורה. כי בן שחי בבית בו אבא ואמא לא מנהלים את אותם חיים, ולא חיים את אותם חוקים, ולא מחוקקים יחד את הדרך היחידה שבה הוא אמור להוביל את עצמו, הילד הזה מאבד כיוון והולך ונהיה בן סורר ומורה. זהו תהליך, וזה נכון לכל אדם בעולם. לרווקים ולנשואים כאחד. בונים את הבית על ערכים, על דברים מלאים, על שיתוף פעולה אמיתי למהלך הרוחני של החיים, ושם זוכים להצלחה הגדולה, גם בשלום הבית וגם בחינוך הילדים. ברכת שבת, שלום וברך ממני ומכל צוות החיזוק היומי העולמי האוהב, מעריך, מוקיר, מעריץ, ומה לא, וברוכים תהיו.